פה פרשת תולדות, יש מחלוקת המפרשים. אנחנו יודעים שיעקב ועשיו היו תאומים, ונחלקו המפרשים האם הם היו בשיליה אחת או בשתי שיליות נפרדות. רבנו בחיי בסוף הפרשה בפרק כ"ח פסוק כ"ה, שם כתוב וישלח יצחק את יעקב פדן הארם אל לבן הארמי אחי רבקה אם יעקב ועשיו. אומר רש"י, איני יודע בא ללמדנו. בא רבנו בחיי ואומר, אני אגיד לך מה בא ללמדנו. אומר רבנו בחיי שיעקב ועשיו היו תאומים בשליה אחת, והתרוצצו הבנים בקרבה. זה לא היה הריון קל בכלל, כל הזמן הם משתוללים ורבים ביניהם. אז אומר רבנו בחיי, להראות לך כמה סובלנית הייתה. כי אם הם היו בשתי שיליות נפרדות, אז הילד נותן מכה, זה כמו הריון רגיל. אבל כשהם נמצאים בשיליה אחת וכל הזמן מתרוצצים ורבים ביניהם, רבקה עברה הריון לא קל בכלל. אז להראות כמה סובלנית הייתה, לכן מזכיר אם יעקב ועשיו, שיעקב ועשיו היו בשיליה אחת ובכל זאת התרוצצו בקרבה והיא הייתה צריכה לסבול את כל זה. כן, אומר, לכן כן, זה מה שבא ללמדנו. אז לפי זה החידה, אמרתי, למה דווקא עכשיו מזכירים אם יעקב ועשיו? דווקא עכשיו שיעקב הולך פדן הארם ללבן הארמי אחי רבקה אם יעקב ועשיו. עכשיו אתה צריך להגיד לי מה עברה רבקה בהיריון שלה, מה הקשר עכשיו? אז החידה בספרון נחל קדומים, פרשת ויצא, מביא בשם רבנו אפרים, שלאה ורחל היו תאומות, והמקור לזה נמצא בסדר עולם רע בפרק ב', שלאה ורחל היו תאומות שנולדו לעדינה אשת לבן. סדר עולם רבה, איך קראו לאשתו של לבן? עדינה. ולאה ורחל היו תאומות שנולדו ממנה. כולם מכירים את הילקוט ראובני. הילקוט ראובני כותב בשם ספר התמונה שלאה ורחל היו אחיות מאבא ולא מאמא. אבל הסדר עולם רבה, החידה בנחל קדומי פרשת ויצא בשם רבנו אפרים, כותבים שהם היו אחיות גם מאבא וגם מאמא וגם היו תאומות. אז לפי זה אמרתי, מה זה הולך? מחלוקת, יש מחלוקות. פעם ראשונה תפגש עם מחלוקת, זה לא פעם ראשונה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לאה נולדה ראשונה ועל אחריה רחל, אבל ההבדל ביניהן כמה דקות, לא שבועות ולא שנים, אלא כמה דקות. ומה? או, אז עכשיו אני אומר, למה עכשיו שיוצא יעקב לפדן הארם ללבן, מזכיר אם יעקב ועשיו? מה אומר לנו רבנו בחיי? מה אם יעקב ועשיו בא להגיד? שהם היו תאומים בשליה אחת. והגמרא בבא בתרא דף קכ"ג אומרת, שנולדו יעקב ועשיו, מה אמרו? הגדול לגדולה, הקטן לקטנה, כבר אז קבעו את השידוך שלהם. אז מה? זה משמע שלא היו תאומות. למה לא היו תאומות? הגדול, מי שנולד ראשון, יהיה לראשונה, מי שנולד שני, יהיה לשנייה. בדקות האלה. אז לפי זה אני רוצה לומר שלכן דווקא עכשיו שהוא יוצא להתחתן עם רחל, מזכיר לנו שמה? שהם היו תאומים, הם יעקב ועשיו. יש תאומים מצד רבקה, יש תאומות מצד לבן, והתאומים האלה צריכים להתחתן עם התאומות האלה. זה לפי רבנו בחיי, והוא אומר שהם היו בשליה אחת. האבן עזרא, בתחילת הפרשה, בפרק כ"ה פסוק כ"ד, הוא אומר שהם היו בשתי שליות. עכשיו הוא אומר, זה נס שיעקב אוחז בעקב עשיו. כי בדרך כלל הלידה, השיליה נפתחת, ואז התינוק יוצא. אז שיליה אחת נפתחת, השיליה השנייה נשארת סגורה. פה מה היה? שתיהן נפתחו בבת אחת. הוא אומר, וזה נס ופלא, ששתיהן נפתחו בבת אחת. וגם בפרשת וישב,
הוא כותב את זה אצל פרץ וזרח, ששניהם גם כן, הוא אומר, הם היו בשתי שיליות שונות, ונס ופלא, שאצל שניהם השיליות נפתחו בבת אחת, ואז אכן אחד הוציא את היד, ואחר כך החזיר והשני יצא. אז, מה? אז האבן עזרא לא הולך עם שיליה אחת, הוא אומר, עם שתי שיליות. הגאון, רבי יהושע מקוטנה, זכותו תגן בעדינו, היו לו שלוש שמות. ישראל, אליהו, יהושע. ישראל על שם הבעל שם טוב. אליהו על שם הגאון מווילנה, ויהושע על שם הפני יהושע. ושהוא היה כותב את השם שלו, היה כותב, ישראל יהושע, בלי אליהו. אמרו לו, מה עם השם אליהו? אמר, תסתכלו, בישראל, מה האותיות האחרונות? א' למד. ביהושע, מה האותיות הראשונות? י' כ' ו'. אתה מחבר את שתיהם, מה נהיה? אליהו. אז אני כותב, ישראל יהושע, כבר אליהו נמצא בפנים. והוא היה כאן בביקור בארץ ישראל, הוא היה פה בירושלים עיר הקודש. והוא עלה על החמור ורחב לחברון, לעיר האבות, להתפלל במערת המכפלה. ועשרות אנשים היוו אותו, היה גדול הדור. אז היה יהודי תימני, שהיה נראה אדם פשוט. אז הוא דיבר דברי תורה עם רבי יהושע מקוטנה. רבי יהושע מקוטנה אז ראה שהיהודי הזה נראה פשוט, אבל גאון עולם. ירד מהחמור, תפס את התימני הזה, אמר לו, אתה צריך לרכב על החמור, ואני אלך ברגל. גאון עולם, ירד מהחמור, נתן לאותו תימני שירכב על החמור. הוא עלה? מה? לא עלה. יש... יש צבאת רבי יהודה החסיד, כידוע, שלא יקרא ששם החתן לא יהיה כשם חמיב, ושהקלה לא תהיה כשם חמותה. אנחנו, הסיבה לדבר, רב חיים מצאנז, זכותו תגן בעדינו, אומר, אין לנו לדעת סודות נסתרים. הוא אומר, זה על פי הסוד, אל תנסו בכלל להסביר את זה. אבל בעל יפה ללב, הוא כותב מה הסיבה שלא יהיה שם החתן כשם חמיב, ושם הקלה כשם חמותה. הוא אומר, משום עין הרע. שזה עין הרע, שהחם והחתן אותו שם זה עין הרע. אז אומרים, בשוט פרי השדה כותב נפקמינה לפי זה, שאם החם נפטר, לא שייך כבר עין הרע. עין הרע זה שהם חיים שניהם, כמו שלא עולים שני אחים לספר תורה, אחד אחרי השני. אז יש עין הרע. אם הוא נפטר, אין עין הרע. זאת אומרת, במקרה שהחם נפטר, אפשר שהחתן יהיה כשם חמיב. כך כותב שוט פרי השדה על פי היפה ללב. או אם הם לא גרים באותה עיר, אז זה צירוף אחד להקל. אבל ישו דברי אליהו, הוא אומר סיבה אחרת, למה לא יהיה שם החם כשם החתן ושם הקלה כשם זה? הוא אומר, אז זה לא יפה שאתה תקרא לאבא שלך, לאבא שלך קוראים, אני למשל, אמא שלי, אני אקריא את השם של אמא שלי לידה, שאתה קורא לאשתך ליד האמא, זה לא יפה. זה הסיבה, ככה הם אומרים. והבעל תורה תמימה כותב סיבה אחרת, הוא אומר, בגלל שאנחנו צריכים לקרוא לילדים שלנו על שם הסבא. אנחנו הספרדים קוראים מחיים, האשכנזים רק לאחר מיתה. אז צריך לקרוא את הבן על שם האבא. אז אם הבן כבר קוראים לו כשם כמו החותן, איך יקרא על שם החותן? האבא, כאילו החתן כבר קוראים לו נגיד יצחק. לסבא קוראים יצחק, לחמיב. החתן קוראים לו יצחק, יכול לקרוא לילד שלו יצחק? אולי יכול לקרוא יצחק. בכל האופן, החידה מספר שהוא הכיר זוג שהיו כאן בעיר הקודש ירושלים, והחתן היה כשם חמיב, והחתן נפטר בקיצור ימים ושנים, ואותה כלה התחתנה שוב והתגרשה, עד שגם היא מתה ענייה וחסרת כל ללא ילדים. ורבי חיים פלאג'י מביא את הסיפור הזה, והוא כותב בספרו תוכחת חיים דברים חמורים על מי שלא מקפיד על צבאת רבי יהודה החסיד. הוא אומר שהרבה אנשים נפטרו משנת תו קוב צדיק בטא, תו קוב צדיק זין, ואנחנו תולים את הדבר בגלל שלא שמרו על צבאת רבי יהודה החסיד. אברך בא לסטייפלר, זכותו תגן בעדינו, ואמר לו שלא עלינו, הוא קיבל את המחלה. הסטייפלר קצת בירר, והתברר שלאשתו קוראים כשם אמו,
הקלה, השם כמו שם חמותה. אמר לה, סטייפלר, תחליפו את השם. החליפו את השם, וברוך השם, עברי. מרן, סוטיה ביה אומר, חלק ד', היה סיפור פה בירושלים, אחת המשפחות החשובות פה בירושלים, ששני האחים התחתנו עם שתי אחיות. אז הם באו לשאול את הרב. באו לשאול את הרב, והרב כתב תשובה להתיר. הוא הדובר שלו. אבל, לצערנו, לא נגמר טוב אותו... אחת... לא משנה. מה, לא נגמר טוב הסיפור הזה. זו משפחה ידועה פה בירושלים, כולם מכירים אותם. משפחה שלי גם כן. ולא נגמר טוב הדבר הזה. ולכן הרב סופר שליטה, יש לו ספר על מסכת קידושין, אור משה, ושם הוא כותב תשובה ארוכה להחמיר על צבאת רבי יהודה החסיד, גם הספרדים וגם בימינו. לכן... יאללה, אז הרב עושה תשובה, מרן עושה תשובה, ביביע אומר, מה שאתה אומר, עושה כמה צירופים להתיר. אבל בתוצאה, לצערנו, לא יצא טוב. לכן הרב סופר אומר, כן להחמיר. לא, אבל מביא את רבי חיים פלאג'י. יש מלא בירושלים ספרדים ששני אחים נשאו שתי אחיות, אני לא רוצה להזכיר שמות, וברוך השם הצליח. מה אומר אפרים? מה לא הבנת? אמרת לא הבנתי, מה לא הבנת? יבואו אליך בתור הרב של בית הכנסת בורוכו, מרד להתראה פה בשבת בבוקר, שמש. רק אז. הוא לא יתקן, שמש. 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 השמש הראשי. יבוא, יגיד לך, תשמע, יש לנו פה עכשיו שידוך, לקלה קוראים לאה, ולאמא של החתן קוראים לאה. יעשו או לא יעשו, מה תגיד להם? שעשו, יוסיפו שם. פתרת את הבעיה. אז, אבל בשני אחים ושתי אחיות אתה לא יכול להוסיף שם. שני אחים עם שתי אחיות, לא יכול להוסיף שם. אבל למעשה הקלו בזה, אבל השם יעזור. למשל הרב מאיה, שתי הבנות שלו נשואות ל... משה מאיה, שתי הבנות שלו נשואות, כן. שכנים שלנו מתל אביב, שני הבנים שלו התחתנו עם הבנות של הרב מאיה. בקיצור... אח ואחות כן מותר, כן מכילים בזה. שהאשכנזים מכילים באח ואחות. מה זה אח ואחות? כאילו אח ואחות שמתחתנים עם אח ואחות. לא שני אחים עם שתי אחיות, אלא אח ואחות מתחתנים עם אח ואחות. זה יותר קל, ככה הוא. על כל פנים, בא יהודי לסטייפלר ואמר לו, יש אחת, מציעים לו שידוך. לבחורה קוראים רחל, וגם לאמא שלו קוראים רחל. אבל כולם קוראים לה בשם הלועזי שלה, רשל. אפשר או אי אפשר? זה מעין שינוי. אז שאל אותו הסטייפלר, תגיד לי, אם אמא שלך תלך ברחוב ומישהו יצעק רחל, היא תענה או לא תענה? היא תסובב את הראש או לא תסובב את הראש? הוא אמר לא, היא לא תסובב את הראש, כי היא יודעת שכולם איך קוראים לה? רשל, לא רחל. אז הוא אמר, אם ככה יכולים להתחתן. והוא הביא סיפור על רבי יהושע מקוטנה. רבי יהושע מקוטנה לקח כלה כשם אשתו. כל העיר רעשה וגעשה, מה עם צבאת רבי יהודה החסיד? איך יכול להיות שהוא לקח כלה ששמה כשם אשתו? אמר להם רבי יהושע מקוטנה, כך סיפר הסטייפלר, שאשתו לא קוראים לה בשמה הפרטי. אם יקראו לה בשמה הפרטי בשוק היא לא תענה. למה כל העיר איך קוראים לה? הרבנית. אז היא עונה רק לרבנית, היא לא עונה שקוראים לה בשם הפרטי. ממילא אפשר בכזה מקרה שהקלה יהיה כשמם חמותה. למה הוא עצר את זה, רבי יהודה החסיד? רבי אומר רב חיים מצאנז שזה על פי הסוד ואיננו יכולים להבין. סוד, השם נראה. יש עוד עשרות צבאות שלו. כן, זרות חף דלת. אבל רבינו אמר כמה פעמים שרבי יהודה החסיד בעצמו אומר שהוא ציווה את זה בזרעו. עובדה שהוא ציווה שאף אחד לא ישים את שם בעם ישראל, שאם לא יהודה ושמואל. לך, תראה כמה רבבות יש שקוראים להם יהודה ושמואל. המערושה קראו לו שמואל? כן, עוד רבבות, מה? כן. טוב. אז רבי יהושע מקוטנה, יש לו ספר שנקרא ישועות מלכו. בסוף יש ליקוטי תורה על פרשיות התורה. אז הוא כותב,
על והתרוצצו הבנים בקרבה, הוא אומר, יש תאומי סיאם. מה זה תאומי סיאם? שני דבוקים. ולמה קוראים להם סיאם? הראשונים, לפני 200 שנה, היה בעיר סיאם בתאילנד. נולדו תאומים מחוברים. ומאז, יקרא שמם בישראל תאומי סיאם. אותו תאומי סיאם בתאילנד חיו למעלה מגיל 60, והולידו ילדים, ככה אומרים. אז הם דבוקים זה בזה. עכשיו, אומר רבי יהושע מקוטנה, אם התאומים נמצאים בשליה אחת, והם גודלים באותה שליה, אז לאט לאט הם נדבקים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? והתרוצצו הבנים בקרבה, שכל הזמן יעקב ועשיו זזו, כדי שלא ידבקו ולא יהפכו לתאומי סיאם. רבי יהושע מקוטנה, ככה כותב. היה סיפור, היה סיפור באנגליה, עכשיו נפטר רבה של בריטניה, הרב זקס. הוא היה אדם מאוד מאוד חכם. כן, לא חרדי, אבל חכם, כן. רב מודרני, מה שנקרא. אז הוא פעם, שהוא נתמנה להיות רבה של בריטניה, אז גם התמנה ארכיבישוב הבריטי. זה מצד אחד מינו רב לבריטניה, וגם התמנה ארכיבישוף של בריטניה. מצד התרומה. אז הם נפגשו, ומאון לאון התברר שהרב זקס הוא אוהד של קבוצת ארסנל. מה? אוהד של קבוצת הכדורגל ארסנל. וגם הכומר הזה אוהד של קבוצת ארסנל. אז אמרו, בואו נעשה עם שני מועדים של אותה קבוצה, נביא אותם למגרש, נעשה קצת תררם ורש. הביא אותה למגרש, והרב דיבר לפניכם, והכומר דיבר לפניכם, לפני המשחק של ארסנל. אז אם הרב והכומר נמצאים במשחק, מה יכול להיות יותר מאשר שאתה קבוצה תנצח? ודווקא אז, ארסנל הפסידה 2-6 למאג'סטר יונייטד. אז למחרת כתבו בעיתון, אין אלוקים. למה? אם הרב והכומר אוהדי של ארסנל, וארסנל לא ניצחה, סימן שאין אלוקים. אז הרב הגיש למחרת מחאה, יש אלוקים, אבל הוא אוהד של מאג'סטר יונייטד. טוב, אז זה הרבנים של בריטניה. טוב, אז איזה הודעה? מישהו סיפר לי את זה עכשיו בדרך, למה הודעה? אתה רואה שולח אותו, אין לי זמן לקרוא אותה. אתה קורא באי פלאפון, אני שומע מהאנשים, זה ההבדל. אוי אוי. אז הגאון, אז היה באנגליה היה סיפור שנולדו תאומי סיאם. והרופאים אמרו שהם לא יכולים לחיות יחד, חייבים להפריד ביניהם, להעמית אחד והשני יישאר. למה? בגלל... מה? לא ראשים דבוקים, הגוף נשאר דבוק ושני הראשים יוצאים החוצה. עכשיו מה שקורה זה לב אחד. ואז הם לא, לב אחד לא יכול להחזיק שני אנשים. אז חייבים לחתוך אחד. אז רצו לחתוך, אבל ההורים לא הסכימו. למה? הם אמרו זה רצון השם, מה שרצון השם, הם לא יהודים. אבל הם אמרו זה רצון האלוקים, שהוא יחליט מה איתם. והיה אותו סיבוב בפילדלפיה. והפרופסור הראשי, היחס היה המנתח הראשי של ארצות הברית, קראו לו פרופסור קופ. והיה לו סיפור כזה של תאומי סיאם, והוא לא ידע מה לעשות, לחתוך או לא לחתוך. למי הוא פנה? לגאון רב מוישה פיינשטיין זצ"ל, שהוא יכריע בדבר. ואז הרופאים אמרו לו, מה פתאום? זה עכשיו פה בעיה רפואית. אתה הולך מתייעץ לי עם רבנים? מה הקשר רבנים? והוא לא, הוא התעקש. בא לגאון רב מוישה פיינשטיין. ואז רב מוישה פיינשטיין שאל אותו, תגיד לי, אתה רוצה לחתוך, ואת התינוק הראשון להחיות, את התינוק השני, ממילא מה יקרה לו? הוא ימות. האם יש אפשרות שהלב הזה יהיה אצל התינוק השני? תוציא אותו מהתינוק הראשון, תשים אותו אצל התינוק השני, ותחיה את התינוק השני ולא את התינוק הראשון. למה אתה מחיה את התינוק הראשון ולא השני? תחיה את השני ולא את הראשון. אוקיי, אבל אני חייב לעשות אחד ושתיים, איך אני אסביר לך? אתה חייב לבחור, נכון? אז הוא שאל אותה, אתה יכול לבחור איזה שאתה רוצה,
או אתה חייב לבחור, נגיד רק את הימני. אתה יכול לבחור או השמאלי או הימני או רק את הימני. אמר לו רק את הימני, אנחנו יכולים להציל. את השמאלי אי אפשר. אמר לו רב משה פיינשטיין, אם ככה, אז השמאלי יש לו דין של רודף. וממילא יש לנו דין שאם העובר רודף את אמו, הורגים את העובר בשביל להציל את אמו. לכן התאום השני הוא רודף, לתאום השמאלי רודף את הימני, ולכן מותר להרוג את השמאלי בשביל הימני. ככה ענה הגאון רב משה פיינשטיין לאותו פרופסור. כן, אין ברירה, מה לעשות? אתה לא מכיר את הסיפור עם הרב אוזנר? הוא לא בדק את זה. מה? לא בדק את זה עם מים חמים שפך עליהם על הראש. לא. הרב אוזנר זצ"ל בשבת תשובה האחרון, הרב אוזנר, בשבת תשובה האחרון, בדרשת תשובה האחרון שלו, אז הוא סיפר שהיה, באו אליו זוג שהיה להם שישייה בבטן, והרופאים אמרו שאי אפשר שכל השישייה יחיו, חייבים לדלל, והם באו לשאול את הגאון הרב אוזנר, ואז הרב אוזנר ישב בבית הדין והכריע את מי להרוג ואת מי לא, ואז הרגו אותם על פי מה שהרב אוזנר פסק. כעבור תקופה, בא אליו אחד הילדים, אחד התינוקות שנהרגו בחלום, שהוא תובע את הרב אוזנר לדין תורה בשמיים, שהוא רצח אותו. אמר לו הרב אוזנר, מה שאני פוסק כאן למטה, פוסקים שם בשמיים למעלה. וכך פסקו שהראו חייב מיתה, כמה שיש לו דין רודף. אומר הרב אוזנר, וכמה שמה שאני פוסק כאן למטה, פוסקים שם למעלה, אז אני פסקתי גם כן, שמי שמחזיק מכשיר פרוץ בידו, אין לו חלק לעולם הבא. ממילא מי שמחזיק זה בידו, אני צריך לדעת את זה. זה היה דרשת שבת תשובה האחרונה של הרב אוזנר. אבל בשישייה כל אחד רודף את השני. אכן, הרב אוזנר היה צריך להכריע מתוך השישייה את מי... אני חושב ארבע מתוך שש, שתיים הרגו. מה? כן, כאילו מי יש לו יותר סיכוי לחיות? שישייה או שישייה? שישייה, שישייה. שישייה, שתיים הרגו, ארבע הרגו. ברוסיה לפני כמה חודשים, אישה הביאה 10 תינוקות. וואו, וואו, וואו. זה ילד נאמן. וואו, וואו. מוירי, מוירי ורבי קראו לו ופחנוך קרנינשטיין זצ"ל. אתמול היה יוצא של אביב, נוציא דור. כן, אתמול? מתי נפטר בחפתל? אז הוא היה אומר לנו תמיד בפרשיות האלה, לבן הארמי, שיא השקר, קוראים לו לבן? לבן הרי זה משהו טהור, נקי, זך. לובן העליון בקבלה זה דבר גבוה מאוד, איך קוראים לו שם כזה? אז הוא אמר שיש ברוסיה עיתון, הוא היה אומר את השם שלו ברוסית, אני לא זוכר, שזה נקרא אמת. ברוסית, איך? פראבדה. פראבדה זה אמת. וכל העיתון הזה שקר. אז למה קוראים לו פראבדה? אז הוא אמר שגם הכותרת, גם השם יהיה שקר. זה לבן הארמי. שגם השם שלו היה שקר. אז אל תאמין להם שהם קוראים לך שהסירייה נולדו. נכון, נכון. הבעל הטורים אומר, והתרוצצו הפנים בקרבה, הוא אומר, למה והתרוצצו? הוא אומר, יעקב היה איש חלק, עשיו איש שעיר. ממילא השערות של עשיו, עקצו ליעקב, ולכן כל הזמן הוא זז. כך כותב בעל הטורים. הפריע לו השערות של עשיו. אז לפי זה יוצא שבעל הטורים סבר שהם היו בשליה אחת, כמו רבנו בחיי. לא כמו אבן עזר. עכשיו, אומרים חז"ל, אומר רש"י הקדוש, והתרוצצו הבנים בקרבה, שכאשר היו עובדים ליד פתח עבודה זרה, עשיו מפרקס לצאת. כשעוברים ליד בתי מדרשות, יעקב מפרקס לצאת. היה מדבר אז, כן. אז נשאלת השאלה. עשיו רוצה לצאת לעבודה זרה. בפתח של שהם היו בתוך הבטן, של יעקב, של רבקה, יעקב ועשיו, מי היה בפתח הראשון עומד לצאת? רש"י הרי אומר, זה כמו שפורפרת.
נכון? יעקב נכנס ראשון, אחריו עשיו, לכן עשיו יצא ראשון. אז כשמגיעים לעבודה זרה, עשיו יכול לצאת או לא? הוא הראשון, אז למה הוא לא יוצא? הוא רוצה לצאת, למה הוא לא יוצא? תצא, מה הבעיה? אתה ראשון, מילא יעקב עומד באחורה, אבל אתה תצא. אז אומרים, עשיו, היה יוצא. אבל אומר, למה יעקב רוצה לצאת? מה מפריע לו? מפריע לו שאני נמצא פה, אז על הפרינציפ אני אשאר. אני רוצה לצאת, אבל בשביל לצייר את יעקב, אני אשאר. זה מה שעשיו הרשע. זה המהות של עשיו הרשע. רואה לומד תורה, אז הפרינציפ הוא יפריע לו, הוא יפגע. אז אסור שזה כבר לא נוח, כן. אז הגאון רבי ישראל יעקב חגיז עליו השלום, בעל הלקט, שוט, הלכות קטנות. היה חתנו של המגן, רבי משה גלנטי. אז הוא, בשוט הלכות קטנות, הוא כותב, ששאלו אותו שאלה כזאת. יש אישה שילדה פעם ראשונה. ילדה תאומים. זה היה בראש חודש אדר בית. אז אחד נולד בלמד אדר ראשון, נגיד חפתת אדר ראשון, והשני נולד באלף אדר שני. אז שעושים בר מצווה בשנה ה-13, שזה שנה רגילה, אז זה שנולד שני עושה בר מצווה ראשון. לא הבנתי, תאומים נולדו בפרש של יום אחד? בפרש של יום אחד, כן. בטח, מה הבעיה? אחד לפני השקיעה, אחד אחרי השקיעה, בדיוק 20 דקות, חצי שעה סך הכל. לא הבעיה, כן? אז אחד נולד מתי? חפתת אדר ראשון. השני נולד? א' אדר שני. אז שהם עושים בר מצווה, זה שנולד בא' אדר שני, עושה חודש לפניו, 29 יום לפניו בר מצווה. הוא נהיה גדול לפניו ב-29 יום. השנה לא מעוברת. כן, כי לא היה שנה מעוברת. אז עכשיו שאלו אותו שאלה כזאת. אישה שנפלה לייבום. המשנה אומרת ביבמות כ"ד עמוד א', מצווה על הגדול לייבם. מי מייבם ראשון? האח הגדול. מי נקרא גדול? זה שנולד ראשון או זה שעשה בר מצווה ראשון? הגיע בר מצווה, יש לו את החיוב. יש לו את החיוב, אבל הייבום עשתה בגיל בני 20 עכשיו. מי נקרא גדול? זה שנולד ראשון במציאות או זה שעשה בר מצווה ראשון? תביא הוכחות, מה ככה עכשיו ניחושי? אבל בר מצווה הוא נהיה גדול לפניו, מי נקרא את ראשון גדול? בר מצווה לא קובע, לא בגיל 13, עכשיו בגיל 20 שניהם חייבים במצוות ייבום, רק מי קודם? הגדול. מי נקרא גדול? מי שעשה בר מצווה ראשון או מי שנולד ראשון? הוא אומר בעל הלכות גדולות, על זה נאמר ורב יעבוד צעיר. שהגדול שנולד ראשון צריך לעבוד את הצעיר שנולד אחריו. למה מי נקרא עכשיו גדול? מי שעשה בר מצווה ראשון. הוא אומר בכור, נכון, כי זה פטר רחם, בכור זה פטר רחם, הולך לפי פטר רחם. אבל במצוות ייבום שהולכים לפי מי שנקרא גדול ראשון, הוא עשה בר מצווה ראשון. הוא אומר, ולכן גם כבד את אביך עת לרבות אחיך הגדול. מי נקרא אחיך הגדול? מי שעשה בר מצווה ראשון. ככה שו"ת הלכות גדולות אומר. שו"ת שבות יעקב, רבי יעקב ריישר, חלק א' סימן ט', הוא חולק עליו. הוא אומר לו, מסתכלים על מה? על הלידה, לא על הבר מצווה. אבל מה שאותנו מעניין, זה מה שאומר בעל הלכות גדולות, בעל הלכות קטנות, הוא אומר, ונראה לי, שיעקב ועשיו נולדו בתאריך כזה, שעשיו נולד בחפתת אדר ראשון, ויעקב נולד באלף אדר שני, וממילא בבר מצווה, מי עשה בר מצווה ראשון? יעקב! ולכן עשיו היה צריך לכבד את יעקב הבכור. הם נולדו ביחד? הם נולדו ביחד, אבל בהבדל של חצי שעה. אחד נולד בחפתת אדר ראשון, זה מי? עשיו. יעקב נולד באלף אדר שני. חצי שעה תפס אותו. 20 דקות אפילו, כמה זמן זה? ולפי השיטה שבין השמשות, כרף עין, שיטת רבי יוסי, זה בכלל מסתדר. לא, פטר רחם, מי הבכור בפטר רחם? עשיו, כי הוא יצא ראשון.
אבל כלפי גדול, לגבי ייבום, לגבי כבוד אחיו הגדול, זה אומר, ומה, אתה, או שאתה יכול להגיד שהוא קנה את הבכורה בשביל להשתיק את תסב, זה לא באמת שהוא צריך לקנות את הבכורה. אז הוא אומר, שזה, הוא אומר, במה שגמר בראש השנה דף י' א' אומרת, שבניסן נולדו האבות, הוא אומר, זה רק נאמר על אברהם ויצחק, לא על יעקב אבינו. ככה אומר רבי ישראל יעקב חגיז, שוט הלכות קטנות, זה מאוד מאוד מעניין. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין צדיק א' עמוד ב', שאנטונינוס שאל את רבי, מתי שולט יצר הרע באדם? כולם שמזכירים את הגמרא הזאת אומרים מתי הוא נכנס, אבל הלשון של הגמרא, הוא שאל את רבי, מתי שולט יצר הרע באדם? מתי נכנס היצר הרע באדם? בשעת יצירה או בשעת יציאה? אז הוא אמר לו רבי, בשעת יצירה. אמר לו אנטונינוס, אם יצר הרע נכנס בשעת יצירה, אז איך זה שהוא לא נותן ביתה בימי אמו ויוצא? אלא מתי הוא יוצא? מתי הוא מגיע? בשעת יציאה. שנאמר, לפתח חטאת רובץ. אז ככה אומר אנטונינוס לרבי. אומר הזוהר הקדוש בפרשת וישב, דף קוף ע"ט עמוד א', שלכן תשימו לב, נולד קוף. איזה קופי קוף קטן עכשיו נולד. מישהו ידיק אש, הקוף ייגע באש? לא. לא. אותו דבר חתול, אותו דבר, כל בעל חיים שרואה סכנה על יומו הראשון יודע להיזהר. לעומת זאת תינוק, ייגע. למה? מה קוף? הוא פחות מקוף. למה? אומר הזוהר הקדוש פרשת וישב דף קוף ע"ט עמוד א', שיצר הרע נכנס לאדם ביום היוולדו. אז התינוק הזה יש לו רק יצר, אין לו יצר טוב. אז הוא רואה אש, אומר לו היצר הרע בפנים, תיגע באש, תיגע באש. זה היצר הרע אומר לו לגעת באש. הוא נמצא על המיטה, כן, זה אחת הסכנות של תינוקות, השם ירחם, שנופלים מהמיטה. הוא רואה, לא, הוא נופל, הוא קופץ. נמצא על המגלשה בגינה, קופץ לך בום, נופל. אומר הזוהר הקדוש, זה היצר הרע, אומר לו ליפול. זה היצר הרע, מכניס לו את ההזק הזה. אצל עשיו זה לא היה? מה? עשיו. נשאלת השאלה, מה אצל עשיו? עשיו היה כבר בתוך הבטן. אם ככה, איך עשיו הרשע והתרוצצו הבנים בקרבה, שעוברים ליד עבודה זרה ומפרקס לצאת, אבל עדיין לא ביצר הרע. איך עשיו רוצה לצאת? השאלה הזאת שואל שם מהרש"א, במקום, בסנהדרין דף צדיק א', ונשאר בצריך עיון. לפי הזה שכבודו זה לפי היצירה, לא לפי היצירה. רבי אומר לפי היצירה. אמר לו אנטונינוס לא, לפי היציאה, כי זה היה לפי היצירה. תינוק היה בימי אמו, נותן ביתה לבטן ויוצא. אז, תסכם עם מצוות. אז מה אתה רואה מכאן? רבי הסכים לאנטונינוס. שהפסוק מסייע בידו, שכתוב לפתח חצת רובץ. אז שואל המהרש"א במקום, רגע, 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 אם ככה אצל עשיו, למה היה מפרקס לצאת לעבודה זרה? מה? הוא יצר עצמו. הוא השטן, הוא יצר, הוא מלאך המלאך. הוא היה קליפה עליו. אז יש בעץ יוסף על העין יעקב. אז הוא אומר, מביא בשם ספר רמת שמואל. שמתי יצר הרע נכנס? בשעת יציאה. מה זה שעת יציאה? לא בשעה שהוא נולד, אלא בשעה שהוא ראוי לצאת. באיזה גיל התינוק ראוי לצאת מימי אמו? שבן כמה הוא? מה? שבעה חודשים. אז הוא אומר, מה שכתוב אצל עשיו, והתרוצצו הבנים בקרבה שהוא יתכמל לצאת, זה לא בחודש החמישי, זה מהחודש השביעי ואילך, שאז נכנס בו יצר הרע. מסכימים לתירוץ הזה או לא? מקובל או לא מקובל? מתקבל. איך מתקבל? תגידו לי אתם. הרי מה אמר אנטונינוס? למה לא נכנס יצר הרע בהתחלה? שם העיבת. נו, אז למה הוא לא בית בחודש השביעי? אם יש לו יצר הרע, הוא ייתן ביתות לאמא שלו עד שיצא. אומר אנטונינוס, זו ההוכחה שאין לו יצר הרע. לא, משבעה חודשים כבר לא יהיה נפל. משבעה חודשים הוא מתקיים. של עשר. נכון.
אבל בשביעי יכול להתקיים, הגמרא אומרת. ליולדת לבקותיין. פרץ וזרח נולדו בחודש השביעי. טוב, היום כל הטכניקות אפשר. איך? אז אני, יש פעם שמעתי בשם החתם סופר, לא ראיתי את זה בפנים, שהחתם סופר אומר שכל הצדיקים נולדים למקוטעים. זאת אומרת, הם יוצאים מבטן אימם בחודש השביעי. למה? כי ממהרים לצאת, לקיים רצון יוצרם. ככה אמרו לי בשם החתם סופר. נולדים לפני הזמן, בחודש השביעי כבר. לפני התשיעי, בחודש השביעי. למה? ממהרים לצאת, לקיים רצון יוצרם. אין היה יצר אותו. הוא אומר, כל הצדיקים אומרים. הוא אומר, לא, הצדיקים ככה, ככה חתם סופר אומר. אז עכשיו אני חשבתי על רעיון כזה. כן, גמר מהר. אז אני חשבתי על רעיון כזה. מה אמר לנו העץ יוסף? שמתי מגיע יצר הרע? בחודש השביעי. עכשיו, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. אז כל התינוקות מקבלים את העץ הרע בחודש השביעי. אבל הם לא רוצים לצאת, למה? כי יש להם עץ הרע קטן שלא משכנע אותם לבעוט בבטן ולצאת. אבל מישהו צדיק, אז איזה עץ הרע בא לו? עץ הרע גדול! והעץ הרע הגדול הזה מה אומר לו? תן ביתה לאמא שלך בבטן! הוא נותן ביתה ויוצא לפני הזמן. לכן הצדיקים יוצאים לפני הזמן. לכן היצאה, אומר לו לצאת. הצדיק יש לו יצאה גדול. לכולם יש יצאה קטן. לכן הם נשארים. זה תירוץ לך. למה לא? יצרו גדול ממנו, אז לכן הוא משכנע אותו לצאת. עכשיו... אבל העץ יוסף אומר לך שיש להם יצא הרע. באיזה גיל? 7 חודשים הוא מגיע. אז מגיע להם יצא הרע. יכול להיות צדיק, אבל יש לו יצא הרע. הגאון מווילנה, היה לו יצא הרע או לא? נו, והם צדיקים? אמר הגאון מווילנה למגיד מדובנה, השם יציל אותך מהעץ הרע שיש לי. הוא מושך אותי לעבירות הכי חמורות שיכול להיות. ככה אמר הגאון למגיד מדובנה. מה אתה חושב? שאף אחד לא נולד בלי יצר הרע. אין מישהו שנולד בלי יצר. הרי באו מבלז, אמר רבי יחזקאל משיני, ושיצר הרע שכח ממנו. היו מעטים כאלה, אבל... זה בגלל המכה שהוא קיבל. אז היצר הרע הגיע, לא? איזה מכה? שהמלך נותן לו, זה שהוא יוצא לבטן. מה שאתה אומר זה אחידה, תכף נגיע לאחידה. אבל מה אומר העץ יוסף? העץ יוסף אומר שמה? שבחודש השביעי מגיע יצר הרע, אז לפי זה אמרתי, לכן הצדיקים יוצאים לפני הזמן, כי יש להם יצר הרע גדול. ספר חסידים, מה? לא רוצים שכן כזה. ספר חסידים, סימן תשל"ז, הוא אומר, יש גמרא בחגיגה י"ג עמוד ב', שם היא אומרת שתקע"ד דורות לפני בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם ולא ברא. למה? כי היו אנשים עזי פנים, אנשים רעים מאוד. בכל התקופה הזאת שתקע"ד לדורות לפני בריאת העולם. והשם לא ברא את העולם. כשהוא ברא את העולם, הוא לקח את כל העזי פנים האלה ושתלן בכל דור ודור. יש לך רשעים כאלה עזי פנים. כשאתה אומר לעצמך איפה בורא עולם, למה לא מעניש אותם? תדע לך, אומר לך הספר חסידים, אלה מאיפה הם? מתקע"ד לדורות לפני בריאת העולם. אומר הספר חסידים, אנשים כאלה, גם בבטן של אמא שלהם, בלי יצר הרע, הם המהות שלהם רעים. הם לא צריכים יצר הרע בשביל להיות רעים. אז כבר בבטן אמם, הם מפרקסים לצאת לעבודה זרה. הוא אומר, וזה סב הרשע. הוא אומר אותו דבר, הגמרא ביומא פ"ב עמוד ב'. הגמרא שם אומרת, היה שבתאי עוצר פירות. שבזמן רבי חנינה, יום הכיפורים, אמא שלו מהלכת, פתאום הריחה איזה מאכל. וההלכה אומרת, נפסק בשולחן ערוך בסימן תרי"ב, שצריך ללחוש לה באוזן להגיד לה, יום כיפור היום. ואם ארי היה לו זמן, היה מספר לכם שזה מה שהיה אצל מרן הרב עובדיה. בשנת תרפ"א, שיום כיפור חל ביום רביעי, וזקני ירושלים אומרים שפה בירושלים היה 34 מעלות. ובבגדד היה? 42 מעלות. והרבנית מרת גורג'יה עליה השלום הרגישה שהיא צמאה. הלכו ולחשו לה באוזן יום כיפור היום, ולא הייתה צריכה לשתות.
יומיים אחר כך, יום שישי, נולד מרן זצ"ל. באיזה חודש? יום שישי, י"ב תשרת, תפלא. בחודש התשיעי, יומיים אחר כך היא ילדה. לא, אבא של הרב עובדיה הלך לשאול את הרב, את רבי יעקב חיים, את הבן של בן איש חי, שנפטר אחרי כמה שבועות ב... ביהודה א' מה חשבן? בליל הפדיון. הוא היה סנדק של הבן. אז אמר לה, רבי יעקב חיים, תרחש לה באוזן. הלך לחש לה באוזן. יום כיפור היום בעשר. ועל זה נאמר... זוהר שאין הרחם. כן. אז ה... לא, על פה נאמר, בטרם... לא, פה את ההמשך. מה? לא זוהר שאין הרחם. טרם... תרם יצורך מבטן ידעתיך, את הדבר הטוב. כן, זה רבי יוחנן, נולד רבי יוחנן. אז על רבי חנינא, אז הייתה אישה אחת שהעריכה מאכל ורצתה לאכול, הלכו לרבי חנינא, אמרתי לך שולה באוזן יום הכיפורים היום, ולא עזר. אמר עליה את הפסוק, זורו רשעים מרחם, ונולד שבתה יוצר פירות. אומר החידה בספרו יוסף תהילות פרק נ"ח, בתהילים פרק נ"ח, אומר, מה זה זורו רשעים מרחם? שזרו שרשעים יהיו כבר מרחם. בדרך כלל אנשים נהיים רשעים, אשכח שעניים גדולים, לא בבטן אימם. פה זה זר שאדם יהיה רשע בבטן אימו כבר? אומר ספר חסידים, אם הוא מתף תף קוף העידה לדורות לפני בריאת העולם, אז הוא רשע במהותו, כבר בבטן אימו הוא רשע. וזה היה עשיו, וזה היה שבתאי עוצר פירות. אלה אין להם בחירה, הם במהותם רשעים. ולכן לא צריכים יצערה בשביל לחתוך. הוא, מה הוא היה עושה? היה לוקח פירות, שהמחיר היה זול, הוא היה מכניס את הפירות למחסן. ואז חסר פירות, המחיר מתחיל לעלות. ואז שהמחיר עלה, והם מכרו כולם את הפירות שלהם, הוא מוציא את הפירות שלו, עושה קופה על כל החבר'ה שאין להם כסף. אז אומר הספר חסידים, זה עשיו. עשיו היה לו כבר במהותו, הוא מהדור הזה של העזי פנים. ככה אומר הספר חסידים. לכן, מה? סך הכל, אני הוליד את עשיו, רבקת צדקת. בסדר, אבל היה בהם זוהמה, היה בהם זוהמה שעוד מאבותיהם, שהיו עובדי עבודה זרה. כן, אברהם אבינו חלק מהזוהמה שלא אכל ישמעאל. אבל נשאר קצת זוהמה אצל יצחק, הלך לעשיו. יעקב מיטתו שלמה, כולו היה טהור. אז יש נזר הקודש על המדרש, הוא אומר, מי שאל מתי יצר הרע מגיע לאדם? אנטונינוס. אנטונינוס, הוא אומר, למה אנטונינוס שאל את זה? אנטונינוס היה גלגול של מי? של עשיו. אז הוא זכר בגלגול הקודם, שכבר בבטן היה עושה צרות. אז הוא אומר, רגע, מתי מגיע יצר הרע? בשעת יצירה או בשעת יציאה? לכן דווקא אנטונינוס שאל את זה, ככה אומר נזר הקודש. כי הוא זכר בגלגול הקודם שלו. יש לך פירוש שבמדרש רבה, תראה נזר הקודש שם, הוא כותב את זה. אז זה הספר חסידים. הספר באר שבע על מסכת סנהדרין, הוא אומר שכן יש יצר הרע בבטן של האמא גם כן. אבל זה לא יצר הרע מעשי שתעשה עבירות, אלא יצר הרע מחשבתי שתחשוב. המלאך בא ללמד אותך, הוא אומר, לא כל התינוקות לומדים אצל המלאך. יש תינוקות שלא רוצים. הוא אומר, עשיו, בא המלאך ללמד אותו, אומר לו, לא רוצה. מסובב את הפנים. הוא אומר, יש יצר הרע מחשבתי, שאתה בוחר אם ללמוד מהמלאך או לא ללמוד מהמלאך. ועשיו בחר לא ללמוד מהמלאך. החידה דוחה אותו. חידה לא מסכים לזה, אבל כך כותב בספר באר שבע. הוא אומר, לא כולם לומדים. ברח מהישיבה. כן, לא כל אחד לומד מהתינוק. אז לפי זה אמרתי, רבי יוחנן וריש לקיש, דיברנו על זה פה לפני שבועיים שלושה. רבי יוחנן וריש לקיש, רבי יוחנן שוחה בנער, בא מציד אף פידה את עמוד א'. ריש לקיש חושב שזה אישה, טיק, קופץ לתוך המים. אומר לו רבי יוחנן, אי אדרת בך, אם תחזור בך, אני אביא לך את אחותי, שהיא יותר יפה ממני. אומרים שמעטוסות, מה זה ידרת ברת, אם תחזור בך? מכאן ראיה, שריש לקיש היה ילד, למד תורה, ואחר כך פרק עול, נהיה המעריץ. אז זה ידרת בך. רש"י לא מסכים. מה? יש שודד בעם הארץ. תוספות אומרים עם הארץ. הקראתי את לשונם של תוספות. כן, כך כותבים התוספות. הוא אומר ככה, פרק עול תורה, נעשה עם הארץ,
וראש הליסטיות. זה לשאול תוספות במציע פעידה לתמודל. אז זאת אומרת, אדם יכול לשכוח את מה שהוא למד גם כן. אז אומרים תוספות, לכן הוא אמר לו אדרבה, שתחזור להיות מה שהיית צעיר. אבל רש"י לא מסכים לזה. רש"י אומר שריש לקיש נולד, נולד רש"י. כבר מלכתחילה הוא גדל בבית של מאפיות. מאפיונרים כולם. אז עכשיו, אז מה זה לפי רש"י אדרבך? מה זה אם תחזור? תחזור לאן? אז לפי באר שבע, שהוא אומר שגם בבטן האימא לא כולם לומדים, אז ריש לקיש בא לרבי יוחנן ואמר לו, אני אין לי סיכוי ללמוד תורה. למה? אני אותם אלה שבבטן של אימא שלהם לא בלמדו תורה. אומר לו רבי יוחנן, לא נכון, אתה טועה. תחזור לשם, אתה כן למד את התורה. זה אומר לו אדרבך, תחזור לבטן אמך, שם אתה כן למד את התורה. אל תחשב שלא למדת תורה בבטן אמך, אתה כן למדת תורה בבטן אמך. החידה אומר שהאדם בבטן אמו יש לו יצר טוב. מי זה מלמד אותו תורה? מלאך מלמד אותו תורה. מי זה המלאך? אומר החידה, זה היצר טוב. מיום שהוא נולד, היצר טוב עוזב אותו, בא יצר הרע, והוא משכח ממנו את כל תלמודו. עד גיל 13, ועד בגיל 13 בא גם היצר טוב. אז עכשיו, אז מי גורם שכחה לתינוק? מה אלה הקטנים שהם כבר גאוני? מה זה גאוני? היה אחד ופרסמו הכתוב, היה גר קריית צאנז בנתניה, חסיד בלז, ששכחו לתת לו... מנדל, בן 70. מנדל בן 70. לפני 65 שנה עבירה את זה, באחד מלאכי היה גר. היה בן 4-5, עובר את כל, מתחילים בראשית, גמרא וחבודת קבל לראות אם הוא יודע גם בן איש חי, אז התחיל מן איש חי, אז הוא שמח, אמר... סימן שהתורה שלו בשמיים. אחר כך לקחו אותו לעבור מגור, עבור מגור, אמר זה עבודה של לא שלי, של לעבור מבלז. עבור מבלז. רבארון מבלז? רבארון, עשה מה שעשה, זה היה מתפשין תדבר. עשה מה שעשה, הוא יעלומן בנתניה, חסיד בלז, והיום בן שגר בקריית צאנז בנתניה, הוא חסיד בלז. אז היה אחד שכחו לתת לו את המכה. לא, כי הרבה מבלז נתן לו מכה, ואז הוא שכח. אני מדבר את תלמידי חכמים, שאנחנו רואים שבגיל 7-8 באו, ידעו... כי הם למדו, למדו. מרן זצ"ל, מרן הרב עובדיה, שאלו אותו, מאיפה הזיכרון שלך? אמר, לא נולדתי זכרן, אני פשוט חזרתי וחזרתי וחזרתי, היה משנן ומשנן ומשנן. כן, אבל היה לו גם זיכרון משמעת. בסדר, אבל הוא טוען שלא, הוא אומר שלא, אומר מי שאומר שזיכרון זה שקר. הוא אומר, אני ישבתי ולמדתי, וכל הזה מהגיעה ועמד. יש אחד בקטבון, הייתי גר לידו, בקטבון בר. קראו לו לחם יחוג'ה, הוא היה ועד, לחם יחוג'ה. הוא היה של כל הקורדים הוועד שלהם. ואני עבד שלו, עכשיו בבית שלו עבודות מטבח, עבודות. היינו ידידים טובים. הוא אמר לי שהוא הביא לרב, הוא אמר לי, יוסף, הוא בא אסור ונתן לו את הפלדור. ככה אמר לי. שמה? פלדור, הדור הדור ואל תצטרך לפלדור. זה צמח שמי שאוכל את זה לא שוכח שום דבר. החידה, אימא של רבי עומתו ולגזי, נתנה לו לאכול מהפלדור, מהעשב הזה, ואז החידה לא שכח יותר. אבל נאכלה ממנו האצבע הקטנה. מהחידה. אצבע הקטנה נאכלה לו. למה מי שאוכל יותר מדי מהצמח הזה, זה מזיק. אבל אנחנו לא יודעים מה זה הפלדור היום. אבל זה עושה אותו גם הקל. זה אני לא שמעתי. זה אני שמעתי. זה מזיק. לא נראה לי שהרב עובדיה אכל פלדור. ככה הוא אמר לי בעצמו, האיש הזה. הוא אדם אמין? אדם אמין? הוא אדם אמין או לא אמין? הוא היה יודע, אתה כאן השם של מישהו, הבאתי מישהו שם, הוא היה גנב. הוא אמר לי בליל שבת בישיבה בקטמון, היינו הולכים לשם על פרו בשמיים. תעשו אותו, הדברים לא טובים שהוא עשה. טוב, אני השאלה אם זה מכוח הטומאה, מכוח הקדושה, זה השאלה. טוב.
אז אז מה מה? אז החידה אומר שהתינוק נולד, מגיע אליו יצר הרע, והוא גורם לו את השכחה. זאת אומרת, השכחה באה לאדם על ידי מה? על ידי יצר הרע. שיצר הרע בא לאדם, הוא גורם לו שכחה. אם לא יהיה יצר הרע, אדם לא ישכח. לכן, הירושלמי אומר במסכת ברכות, הלומד בבית הכנסת, לא במהרה הוא משכח. אתה רוצה לזכור את מה שאתה לומד? תלמד בבית המדרש, תלמד בבית הכנסת. למה? כי הגמרא בסוכה, נ"ב עמוד ב' אומרת, אם פגע בך מנוול זה, מושכהו לבית המדרש, אם אבן הוא, ואם ברזל הוא, מתפוצץ. אז זאת אומרת, כשאתה נכנס לבית הכנסת, אתה נכנס לבית המדרש, מה קורה ליצר הרע? מתפוצץ. אז אמרנו, השכחה ממי באה? מהיצר הרע. עכשיו שאתה בבית הכנסת, אין לך יצר הרע. אין לך יצר הרע, אז מה שאתה לומד, אתה תזכור. אותו דבר, וטוב רוי. המדרש אומר על דוד המלך, וטוב רוי, מה זה וטוב רוי? שכל הרואה אותו נזכר בתלמודו. למה שהיו רואים את דוד, זוכרים את מה שהוא לומד, וכותב הבני יששכר בספרו יגרד בפרקה עוד פיבב, שיש צדיקים שאתה מסתכל עליהם, אתה זוכה לזיכרון. למה? מה יש בדוד המלך שאתה מסתכל עליו, אתה זוכה לזיכרון? דוד המלך מה עשה ליצר הרע? וליבי חלל בקרבי. הרגת יצר הרע. עכשיו שאתה מסתכל על דוד, היצר הרע שלך רואה דוד המלך. מה קורה ליצר הרע שלך? בורח, וואו וואו, דוד המלך זה כבר הרג את היצר, הוא ירוג גם אותי, הוא בורח. ומה גורם לשכחה אמרנו? יצר הרע. אז שאתה רואה דוד, אין לך יצר הרע, הוא בורח. הוא בורח, אז מה שאתה תלמד, אתה תסגור. אז נסיים, מעשה. הגאון רבי אשר זליג מרגליות. היה מקובל אלוקי. היה מקובל פה בירושלים. זך ניסן תשין כפתית. זך ניסן תשין כפתית. אז הוא בא אל מרן החזוניש, והוא רצה לשמש אותו. חזוניש אמר לו בשום פנים ואופן, אני לא מוכן. אתה צדיק, אתה תלמיד חכם, אני לא רוצה להשתמש בתלמיד חכם. אמר לו רבי אשר זליג מרגליות, הבעל שם טוב הקדוש, עשה פעם עליית נשמה. ורצה להיכנס לאיזה היכל אחד. אמרו לו, אתה לא יכול להיכנס להיכל הזה. למה? כי לא שימשת את גדול הדור. אז הבעל שם טוב שאל, מי זה גדול הדור? אמרו לו, בעל התבואות שור הוא גדול הדור. הבעל שם טוב ירד, הלך, שימש את התבואות שור, נתנו לו להיכנס לאותו אחד. אז אמר לו הרבי אשר זליג מרגליות לחזון איש. זאת אומרת שמי שמשמש גדול הדור, זוכה אחר כך להיכנס להיכלות גבוהים. אם אני לא אשמש אותך כבוד הרב, אתה תגרום לי שאני לא יכול להיכנס לאותם היכלות. חזוניש לא אמר לו אני לא גדול הדור. חזוניש התרצן, פתח את הספר של רבי אשר זליג מרגליות, ספר שנקרא מידות רשב"י, למד בזה רבע שעה, ואז הוא אמר לו תשמש אותי. שימש אותו והודה לו. זאת אומרת, גדול בישראל גם צריך לדעת לפעמים מה? את הגדלות שלו, את הרוממות שלו. יעקב אבינו מצד אחד זה עקב, ענווה, משפיל את עצמו. אבל גם יעקב אבינו זה ישראל, כי שרית עם אלוקים. אדם צריך לדעת גם את המעלות שלו וגם להיות בעל ענווה. בעל ענווה זה לא סותר את המעלות שלו. לכן, כל יהודי ויהודי באשר הוא, לפעמים בא אלינו היצר הרע עם קטנוניות להקטין את עצמנו. אתה בא לגשת להתפלל, אומר לך היצר הרע, מי אתה שעכשיו אתה תיגש ותתפלל? מי אתה עכשיו שתלך ותלמד תורה? לא, אני ישראל. אני עם התפילה שלי פועל ישועות. אני מוריד שפע לעם ישראל. תאמין בעצמך, תחזק את עצמך. מצד שני, בא בן אדם עכשיו ופוגע בך. אז אתה רוצה להחזיר לו? לא, פה תהיה בעל ענווה. פה תוריד את הראש, תשתוק. כל אחד צריך לדעת מתי להשתמש עם יעקב, מתי להשתמש עם הישראל. יעזור הקדוש ברוך הוא חודש כסלב. נכנסנו עכשיו לחודש כסלב, חודש שכבר מאיר פה הערה של חנוכה, מאיר פה הערה של ערכתי נר למשיחי,
שנזכה בקרוב ממש לקבל פני משיח צדקנו בחסד ורחמים, אמן ואמן. אמן. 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 יש אמר הבא מברך לנו, אמן, יריד בה מתחבר, אמן, שיגר ותרבית על השני, נקוד שבא. יישר כוח, ברוך תהיה. עוד דבר עקה, בסידורים של המזרח, ספרד, עילות המזרח, כתוב מי האנוכי שיזכה להתפלל. ראיתם פעם את הסתק? האור לשמיים. האור לשמיים, לא מי... והנה, אחד הסידורים פעם פגשתי, מי האנוכי שיזכה להתפלל. יש שיר לזה, יש שיר כזה, מי... אני לא מכיר אבל איפה הנוסח הזה. אבל יש כזה דבר. כן, עקרו את זה מזה מקום. אז לפי מה שהרב אמר, שהבן אדם לא יגיד לעצמו מי הנכי. כן, אבל יש, האמר חיים מוויז'ניץ אמר שהוא היה אומר נשמת כל חי, הוא אומר את זה בהתלהבות. ואז היצר הבא אומר, מה אתה, מי אתה שאתה... הוא אומר, אוף מפה, אני עכשיו צדיק הדור וצריך לעשות. לא צריך. אני בלביבו בדרכי השם. כן. שכוח. כולל לשון, איך מקבלים... משדר לשון? אתה משדר לשון, לא? לא.